טוב, אז השאלה שלי להיום היא מה קורה לקריאה, בין המטה לדאטה. אנחנו נמצאים היום במצב ביניים בעצם, שבו הקריאה הופכת להיות הרבה מאוד דברים. אנחנו מדברים על קריאה בהרבה מאוד מונחים, שחלקם זולגים מתחום של קריאה שהיא ממוחשבת, ומצד שני אנחנו גם מייחסים כל מיני יכולות לקריאה שהיא אנושית. כך שכשאני חושבת על קריאה, אני לא חושבת רק על האופן שבו אנחנו קוראים ספר או סימן כשאנחנו נוהגים במכונית או שפת סימנים. אני לא חושבת על קריאה בקפה או קריאה בכף היד, אלא יותר על האופן שבו אנחנו מתקשרים עם ממשקים סביבנו ועל האופן שבו טקסט מונח על איזשהו מצע. ויותר ויותר הטקסטים הללו מונחים על מסכים. כך שקריאה היום יכולה להיות גם סריקה, גם בעיניים שלנו, גם במחשב. קריאה יכולה להיות אינטראקציה איכשהו עם טקסט, עם התנועות שלנו גם, שיכולות להפוך לטקסט לאיזשהו אחד ואפס. וניקולס קאר היה הראשון, לדעתי, שדיבר על האופן שבו הקריאה שלנו משתנה לשלושה, באופן גורף אפשר להתייחס אליו כאל מחולק לשלושה סוגים. בעצם קריאה עמוקה, שהיא קריאה יותר מרוכזת, איזושהי קפיצה מדבר לדבר וגם סקנינג, ממש סריקה מאוד מאוד מהירה. עכשיו, האופן שבו המסכים סביבנו נהיים עלינו והאופן שבו קוראים אותנו בזמן שאנחנו קוראים, זו נקודת המוצא של ההרצאה הקצרה מאוד היום. אז אולי המקום לפתוח בו הוא ניסיון להבדיל בין קריאת מחשב וקריאת אדם. קפצ'ה למשל, שזה שם של תערוכה שמתקיימת ממש עכשיו בירושלים, שגם ערן שדיבר לפניי משתתף בה, זה ראשי תיבות, הם טיפה ארוכים, Completely Automated Public Test to Tell Human and Computers Apart. קפצ'ה למשל יכולה להיות מילה או אות, או איזשהו צירוף מילים שברזולוציה כזו או אחרת הופך להיות יותר ויותר אימג'יסטי. כיום יש לנו גם כל מיני מכונות שמנסות להבדיל בין אדם ומחשב, לא רק כדי לחסום כל מיני בוטים ומכונות אוטומטיות זדוניות או לא, מלתת איזושהי הצפה של תגובה בעצם לטקסט כתוב כזה או אחר, אלא גם אין משחקים שמאפשרים לבני אדם לעשות משהו שתורם לאותו מאגר של ידע כתוב. דרך אחרת להסתכל על מידע זה באמת גם כן ממקום מאוד אימג'יסטי של ברקוד וקיואר קוד שמכילים הרבה מאוד דאטה, אבל אנחנו כבני אדם לא בהכרח יודעים לפענח את אותם קודים. יש כל מיני תגובות אומנותיות לתופעות שקורות היום, ביניהם גוגל בוקס, המפעל הענקי שלהם של סריקה של טקסטים. פה אנחנו רואים איזשהו טקסט משנת 1875, שכמו שאתם יכולים לראות הוא נסרק לא טוב. כך שבעוד כתוב כאן משהו על המילה, על כמה היא מייצגת איזושהי אמת, כמה טהור הוא כל עמוד, העמוד הזה מג'וברש, מחורבש, וזה בעצם חלק מאיזשהו טמבלר שנקרא The Art of Google Books, האומנות של Google Books, שמעלים כל מיני גליצ'ים כאלה ואחרים, כמו למשל זה, שבהם פרויקט הסריקה הענקי והמאוד אמביציוזי של גוגל, בעצם קצת מתקלקל. אז כאן אנחנו רואים סריקה של ספר, גם הוא מהמאה ה-19, ספר צרפתי, שהיד שאותה אנחנו רואים על העמוד, היא בעצם היד של הסורק, היא לא שייכת באמת לספר. אבל אותה יד שרוצה לגעת במוח היא קפיצה מאוד נחמדה עבורי לנושא אחר שקשור גם לביג דאטה, גם לדאטה רפואי בכלל וגם לעניין של DNA. DNA למשל זה שרשראות שמורכבות מאותיות, אז היום אפשר ללכת לבית מרקחת ולקנות את אותן אותיות שמרכיבות את ה-DNA ובעצם לשחק איתן, ליצור שרשראות חדשות. יש חברה ישראלית בשם גנום קומפיילר שבעצם מתייחסת לטקסט כאל שפה, סליחה, ל-DNA כאל טקסט, כאל שפה, וניתן להרכיב מאותן אותיות שרשראות כאלה או אחרות וליצור מוטציות וכל מיני מניפולציות על ה-DNA. ברגע שאנחנו קוראים וכותבים DNA ואנחנו מזריקים אותו ליצורים חיים ומתייחסים אל היצורים החיים כאל דבר שגם הוא נקרא, האם אנחנו לא מתערבים במשהו שיהיו לו השלכות שהן לא רק של קריאה ושל כתיבה, ויש מקום גם לשאול שאלות לגבי אותם שימושים כביכול אקראיים שכל הזמן קורים. קפיצה מאוד חדה לטכנולוגיה שהיא ממש כמו אותו גנום קומפיילר שהוא מאגר קוד פתוח כאמור שמזמין את ה
ציבור להשתמש בו, זה קריאת מיקום. גם זה סוג של קריאה. כל אחד מאיתנו מצויד כמעט במכשיר סוללרי שיודע בדיוק איפה אנחנו נמצאים, באילו דקות, מה עשינו, איך עשינו. כאן יש איזושהי סריקה של אינפורמציה שנשאבה ממכשיר אייפון ש... אפל נדרשו לתת אותו מטעם בית משפט. אתם יכולים לראות את כמות הקוויריז שמבצעים עלינו בלי שבכלל נדע שיודעים כמה סיסמאות, כמה הודעות ומי משתמש באותה דאטה. מקום אחר שדאטה היא בשימוש אבל קצת שונה זה המקום של הסנסינג, סיגנלינג, ג'סטרס, אותן תנועות שלנו שמתפורשות לאחד ולאפס, הן בעצם עוברות איזשהו תרגום למצב שהוא קריאתי. כך שמצד שמאל אתם יכולים לראות בעצם מסך שמראה את האי-טרקינג שלנו, את האופן שבו אנחנו מגיבים לגוגל. אז בעיקר אנחנו מגיעים לחלק העליון, לשתי התוצאות הראשונות שגוגל חושפים לנו. טכנולוגיה די דומה בשימוש היום במשחקי ספורט. אנחנו משתמשים בהרבה מאוד או ליתר דיוק, יכולים להיעזר, יכולים להפיק הרבה מאוד ידע מתוך תנועה על מגרש. יש חברה ישראלית, כמה מפתיע, שמתבססת על אינפורמציה שנשאבת מתנועה של טילים. כך שבעודנו יודעים איפה טיל יכול להיות ברגע נתון, בהצלבה מסוימת של טכנולוגיית הקריאת נוכחות וקריאת תנועה של טילים, מצליבים את זה עם דאטה שמתרחש בשעת משחק. ואפשר לשאוב כמויות אדירות של אינפורמציה על המיקום של השחקנים, על היחס שלהם לשאר השחקנים במגרש, ובפועל לקבל כמויות כל כך גדולות של דאטה ולהצליב אותן אחת עם השנייה, שזה ישנה כל כך את האופן שבו אנחנו חושבים על ספורט כאל משהו שהוא מחד ספונטני, ומצד שני גם אולי אותו שחקן שבטוח שהוא על איזשהו... נקרא לזה מזל מאוד גדול, הוא ממש חווה הצלחה אדירה, הוא בעצם לא כזה טוב כמו שהוא חושב. אולי במשחק כדורסל במקום 18 ריבאונדים היו יכולים להיות לו הרבה יותר. המכונית של גוגל או טכנולוגיות נוספות שבהן מכונית תנהג, יוסי מתיאס הציג את זה קודם, זה עוד דרך לקריאה של מרחב, קריאה לפי גלי לייזר, יש מחשוב שנקרא לידאר, לייזר רדאר, שבעצם אומר לאותה מכונית איפה היא נמצאת ביחס לעצמים אחרים, ואולי אותה מכונית תדע לקרוא טוב יותר את המרחב שלה ואת היחס שלה עם סביבות אחרות, בעוד האדם דעתו מוסחת כי בדיוק הוא מחליף שיר ברדיו או קורא אס-אמס. אנחנו נעשה קפיצה חדה לתוכנית טלוויזיה בריטית בשם בלק מירור, שממש לפני כמה שבועות שידרו את הפרק הראשון של העונה החדשה בבריטניה, וכאן אנחנו רואים מין סיקוונס קצר מתוכה שמראה לנו בעצם, ואני לא רוצה לעשות פה יותר מדי ספוילר, אלא בגלל היכולת שלנו לעשות טרקינג ולשמור על השימוש ואותן עקבות שלנו באינטרנט, הצליחו לשחזר מישהו שנפטר וליצור איזושהי תוכנה חכמה שתדמה שיחה איתו, כך שעל סמך ההתנהלות של אדם במרחב שנתפסה בעין מצלמה או הסטטוסים שהוא השאיר, אס-אמסים שהוא שלח, אפשר לעשות איזושהי סימולציה דומה או לא דומה להתנהגות שלו בהווה, כך שהמכונות לומדות אותנו בזמן שאנחנו גם לומדים אותן. וזה מעביר אותי לעולם של שימוש בכלל במחשוב שנמצא כאמור עלינו. יותר ויותר אנחנו רואים מכשירים שמודדים אותנו, בין אם עבור שימושים רפואיים או שימושים שהם בגדר האינטרטיימנט. הדוגמה העליונה נקראת סינטאפ, מדובר בסטארט-אפ ש... כרגע הוא בשימוש במספר ערים בארצות הברית, שמודד באמצעות מצלמות את הנוכחות של אנשים בברים. כך שלמשל, בזכות המצלמה אפשר לדעת כמה בלונדיניות יש בבר, כמה היחס של גברים ונשים, מי שותה הייניקן ומי שותה וודקה. מה הצפיפות בבר? עכשיו, הייתה תרעומת מאוד גדולה כשהסטארט-אפ הזה החל לפעול בסן פרנסיסקו, אנשים ממש התנגדו לאותו שימוש בדאטה בצורה כל כך חשופה. אבל זה גם יכול לעזור לנו לקבוע עם חברים, אם אנחנו יודעים שמקום מסוים מפוצץ, או שהיחס בין גברים ונשים בו לא מתאים לנו לתוכניות שלנו לאותו ערב, אז אולי לא כדאי. אנחנו שומעים הרבה על אפליקציות שמשתמשות במידע ספורטיבי, מידע שנאגר עלינו. אנחנו נוסעים למשל
כל מיני צמידים כמו פיול של נייק או הדוגמה הזאת כאן משמאל שנקראת אפ, אפליקציה שמשתמשת גם באייפון וגם בצמיד שמודד לנו את הדופק וגם כמה ננו באותו יום, כמה צעדנו, כמה עלינו, כמה ירדנו, כמו גם אנחנו יכולים להזין כמה ישנו ומה אנחנו אוכלים כדי לקבל דאטה טובה יותר על עצמנו. אני מניחה שלא ירחק היום שסמסים יתקבלו על השעון, כי שעון בעצם זה פלטפורמה נוספת שאנחנו נושאים עלינו, כך שהמכשירים אותם אנחנו קוראים נמצאים גם הם באיזשהו מצב של מעבר. יש גם כמובן את המפעלים המאוד אמביציוזיים של גוגל כאמור, בנוסף לגוגל בוקס שבו סרוקים כל כך הרבה ספרים, אנחנו מתקרבים לקראת עידן שנקרא אינטרנט של החפצים. אז כבר היום יש אפליקציה שנקראת גוגל גוגלס שעושה שימוש מידע בכדי לקרב, נאמר, את המציאות אל המסך. והגוגל גלאס, אותם משקפיים שנלבש, או לפחות מתי המעט שיזכו ללבוש אותה בשלב הבטא, יזכו לאיזשהו מסך שמוקרן כנראה על האוויר, אבל דרך המשקפיים, שיקריין להנם את המציאות. כך שהאינטראקציה שלנו עם טקסט תמשיך ותתחזק בזכות אותם מכשירים שאנחנו נושאים עלינו. אז באותו שלב ביניים שבו המציאות הופכת להיות יותר ויותר ממופה ויותר ויותר חכמה ואולי גם יותר ויותר מרובדת, זה זמן טוב לשאול מה קורה לספרות, מה קורה לקריאה, ואיך אנחנו לומדים להגיב לאותם מסכים או לאותם מצעים שהתרגלנו לקבל אותם בתור דברים שקורים עליהם. נוק זה דוגמה אחת לרידר, קוראן נקרא לזה, אני לא יודעת אם יש לזה שם בעברית עדיין, מניחה שיש. אז האופן שבו אנחנו חושבים על המכשירים ועל האופן שבו הם צריכים להציג טקסט שיהיה קונטרקסט, ניגוד טוב בין הלבן של הנייר והכאילו שחור של הדיו האלקטרונית, זה משהו שחשבו עליו לא רק בגלל הניגוד, אלא האופן שבו אנחנו משתמשים ומחזיקים את אותם מכשירים שכאמור קוראים אותנו ואת הרגלי הקריאה שלנו. לא מדובר רק על המעבר מספר למסך, אלא גם על האופן שבו אנחנו אוחזים אותו. דוגמת נוספת שקורית ממש היום ביפן היא Augmented Reality, מציאות רבודה שבשימוש באחד מהעיתונים בטוקיו, שנועדה לגרום לילדים לקרוא עיתונים יחד עם ההורים שלהם. כך שבעוד ההורה יכול לקרוא את העיתון או את הספר, להבדיל, ילד יוכל לסרוק את המכשיר ואת העיתון יחד עם המכשיר ולקבל איזושהי אנימציה. משחקים יקבלו איזושהי חיות, טקסטים יקבלו איזשהו ליווי. בווידאו שלהם אפשר לראות טקסט על חללית שממריאה לשמיים. מקרה נוסף שגם הוא בשימוש היום, הוא נקרא screen to print או print to screen, שעושה איזושהי הדמיה. אתה קונה ספר, הוא די שקוף, הוא מחובר למחשב שלך, הטקסט פתאום רוקד סביבך. זה ספר שהוא של שירה, אבל הוא גם של מציאות רבודה. אתה מוצא את עצמך במרכז ההתרחשות האומנותית, והקריאה עצמה הופכת גם היא למחולקת בין יותר חושים. אתה גם רואה, אבל אתה גם שומע. עכשיו, אחת הטענות לגבי אותם רידרים, אותם קוראים אלקטרונים, זה שלא ניתן להתקרבל איתם, לא נוח איתם, כך שגם המסך שישתנה בקרוב, גם הוא ישפיע על האופן שבו אנחנו קוראים. ודווקא אחת הפונקציות היותר נחמדות שקיימות היום עם המכשירים האלקטרונים שקוראים אותנו ואנחנו ערים אליהם, זה שלמשל במכשירי גלקסי 3 והלאה, יש איזשהו אייקון של עין שנפתח כשהוא רואה אותנו, כשאנחנו קוראים, הוא יודע לנבא מתי המכשיר בשימוש, ולא להיחבות, המכשיר רק נכבה. אני אסיים בציטוט של המשורר האוסטרי הוגו פון הופמנשטל, שהיה בשימוש גם על ידי ולטר בנימין וגם על ידי תיאורטיקן מידיה קיטלר, שאומר שהיכולת האנושית לקרוא מה שעדיין לא נכתב היא אחת המאפיינות של המין האנושי. ואני חושבת שבאמת אם אנחנו לוקחים מחשב בתור דבר שאנחנו באינטראקציה איתו כל הזמן, אבל להמציא הוא עדיין לא יודע, ויש שאומרים שלעולם הוא לא ידע לעשות משהו שלא אומרים לו, אז היכולת שלנו לדמיין את אותו דבר שעדיין לא קרה, שעדיין לא נכתב, שאולי לעולם לא ייכתב אלמלא אנחנו, מקוריים או לא מקוריים, נהיה אלה שנכתוב אותו, אז יש עוד מקום לאותה מחשבה אופטימית, לא לגמרי טכנופילית, אבל גם לא לגמרי טכנופובית, שתגרום לנו לחשוב מחדש על האופן שבו אנחנו משתמשים בדאטה, האופן שבו אנחנו קוראים, והאופן שבו קוראים אותנו. תודה רבה. שאלה, אנחנו קצת קצרים בזמן, אז ניקח שאלה אחת, כאן. כן.
אני לא יודע אם את, כאילו, זה לא בדיוק תחום, זה לא בדיוק התחום של ההרצאה, אבל אני ידוע ששפות נכחדות, כלומר, גם הסינים כותבים במחשב, הם שוכחים לכתוב את זה בכתב יד, ואז השפה הזאת, זה תהליך כאילו שקורה במקביל, או ש... זאת אומרת, זה שאנחנו לא כותבים, לא מפריע לזה שאנחנו יודעים לקרוא. אני לא חושבת שאנחנו לא כותבים, ואני חושבת שהכתיבה עצמה משתנה, והאופן שבו אנחנו באינטראקציה עם מחשבים, ואולי יש יותר טעויות, אני לא יודעת, אין סטטיסטיקות שאני מכירה על הקשר בין טעויות כתיב לשימוש במחשב לעומת ימים עברו, אבל אני חושבת שלשפה ואפילו סינית יש המון מנעד שאולי הקלטה יכולה להיות זו שתתעד אותו ותגרום לנו להבין אותו יותר, משהו שקרוב לשירה. ולאו דווקא רק לדקלום מאוד מאוד מכני וקר, כמו שאנחנו חושבים עליו. כך שתיעוד של שפה לא יכול להיות רק בסימנייה שלה, או באות שלה, אלא הוא צריך להיות מלווה גם בסאונד שלה, וככל שאולי נמהר ונקליט את אותן שפות נכחדות, תהיה לנו אפשרות להחיות אותן, בדומה לכל מאגרים אחרים של שפות, בין אם מדובר ב-DNA או בהוראות קוד, שיהיו או לא יהיו בשימוש. תודה. תודה רבה. האינטרנט מגיע לכולנו.